אחי. תהיה גבר אחי, בוא איתנו היום לסון. הספונס, אתה מבחיר? שואלים את ליבם סיבה. וואלה אחי, לא דפקתי זריקה אחת אפילו, אני אגיד לך את האמת. די כבר עם הזריקה הזאת אחי. בוא נראה לך את היד אחי. ותולו. אני רואה מסכה אחי, כי אין מסכה בפנים. כן, דניאל, כן, דניאל. כל הכבוד לך אחי. אני בבית כל העם. זה כזה להיות בבית כל היום, זה אימא שלי. לא, זה כבר שורד אחי. יוצא אחי, יש לי זיוף פשוט. הוא עשה שחור, מה קורה פה? זה הבעיה, אני מזהר אותך. אני רוצה לגביר עם אף, זה טועה לי כאילו, אני שומע את כל נושא כבר מתנהל כאילו ברקע ואני עדיין ב... כן, כן, זה מה שקרה לי מקודם אחי, היה לי מסך שחור וזה כאילו ממשיך. יאללה בואו נקפוץ. אופלה. למה? קפלתי את הגולכם, אני בדילי. אשי, יש פעם אנשים. יואו, הוא אומר כמה אנשים איתך על הגג. אולי אני אקח מעבדת חקר, מה אתם אומרים? שגור, שגור, הוא למה אף אחד לא... הוא לא מת, אני יורה עליו, הוא לא מת. תמות כבר, תמות, כמה איך אתה צריך לשים במוח הקטן שלך? עוד אחד יש שם, אתה יודע מה? די, תמותו כבר, קוקסינלי. אלי אבא, לא, כמה קוקסינלים, הם לא מתים לי. אליאב, תדע לך אחי, הפלוגה שלנו צריכה עוד לוחמים כמוך אחי. מה? רצינות. אה! איפה הגיע אתה? יפקע אתה מצריח! נזרוק את האמא שלך. פה, פה, תנו בו, תנו בו. אחד לא בורח, מנחת זה רואה אחי. הוא אומר, מה, נבוא לו בקריצה, לתור הרעות, לאן הבית? פה. עלו, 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 עלו. הוא תהיה בקשה, אני לא יודע. עוד אחד שני. אומרים, יש לנו ים כסף, אבל לא נכס ולא יודע, בפקש מישהו איתנו מת? עכשיו רגע רגע שהמשחק ירגע שמיע צריך שילד אם יש פה הרגתי אותו? עומר, אני יכול להגיד לי ששפקתם עכשיו את כל הקומה למעלה ואיזה קומה מתחתן לו? שפקתי את כולם פה אחי, כולם לבד. מה עומר, בוא נקנה לודות, אני מתחנן אחי, פה ברחוב. הנה, פה יש לך. אני בא, אני בא. אז עלה הבור, יש מלא כסף, נו. לפני יואב, לפני חקל. נו, באמת. מה יואב? מי נפל בשיטה? נו, אני, זה אפילו לא קומה שנייה. איך זה יהרוג אותי? איך? איך? אין בעיה, אני הולך עכשיו לעשות ניסוי, אני הולך עכשיו לרחוב, לקפוץ בקופה שנייה, נראה אם זה יהרוג אותי, יאללה. סיכים הניסויים האלה עכשיו באמצע משחק טקטי. טוב, אני אקנה יואב, בסדר. אני אפעיל אותו אבל עוד מעט, טוב? לא עכשיו. אין על יואב, אני אלך ל... או שאתה רוצה שאני אפעיל... וואו, יש פה מלא אנשים, אין לנו סיכוי. אין לנו סיכוי, אין לנו סיכוי. הלו, אתם עושים לי רעש באוזניות. סליחה. אה, הם רק שלושה.
זה אומר, זה לא יהיה של המשחק הזה. אה, סוף סוף! יש, שרקתי אותו! אני בא לפייך, אתה עם אמא שלך! בואי נה, בואי נה, בואי נה, תבוצי! עוד אחד, עוד אחד! עוד אחד בחדר! נפלה, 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 נפלה! שבור, שבור, שבור! איך אישה יכולה להחזיק נשק? אני לא מבין את המשחק הזה. תמים, איזה שכם ירד. יש פה מישהו מולי? יש פה אנשים. לאן אתה הולך, עומר? צריך עזרה פה, בואו, מה? לאן אתה הולך? אני בא. מה זאת אומרת לה? אני הולך להילחם, אחי. לאן אתה הולך? אני בא. תמות, תמות, יצאו מה שלי! אחד מלמעלה, מי שראה לה מלמעלה. הנה אותה! הנה תמות, תמות, יצאו תזונה! טוב, תמות, תמות, תמות. בואו נביא סלפים, יש פה סלפים חינם, מה יש לכם סלפים? כולם סלפים, רק אני נסל. בגלל זה הוא טוב, בגלל החובר שלו. אל תיגע לי בו, אל תיגע לי בו. אני מדבר עם מישהו שאני מבין לכם, אני סלפים, אני אבל נחזק גם נתחלת לכם, אני לא יודע מה אני סלפים. מה אח שלי, מה? מה אתה רוצה להצטלם? כולם, מה זה סלפים? תגבר לי קצת, אני חדש במשחק, עדיין אני חדש פה. יש פה מישהו, יש פה מישהו, אתה לא שומע את זה? למה לא יכול לעבור? למה לא יכול לעבור? זה חרר המשחק. הוא נראה לגל. איך כאן? לא, זה לא מצליח לפוצץ את זה. יאללה, אני הולך לבייסמנט, אני גם פה, בואו. אני בבייסמנט, בואו איתי לבייסמנט. זה ערוץ תמונים, יש מישהו בדלת מאחורינו, יש תמונים בדלת מאחורינו, זה ערוץ. בדלת, סגור. זה עקום אני אחי? זה עקום, אתה עשר קילים, עוד שנייה. עשר קילים, אחד מאחורי נופל. עכשיו זה הגנה מפני ספאון פרוטקשן, האמת. דרך אגב, הוא צדק. טכנית, מה שעשינו עכשיו זה פשע מלחמה, אסור להרוג אנשים כשהם באוויר. לפי ג'נרה. לא, אני אבגר, אתה איתי, אני גם תמוך בנושא הזה, אחי, זה הפינות שלי פרוטים לי זה אחי. לא סתם, רק שתדעו. יש פה, יש פה, יש פה, יש פה, אני צריך עזרה פה, הלו. יש! הסנטר שלי הוריד את המניאק! יש, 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 איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. הסנטר שלי הוריד את המניאק, הולך לעשות לו פינישינג מוב. מה? הוא החיה את עצמו? איך הוא החיה את עצמו? הוא הוריד לי את הסנטרי? איפה הבן זונה הזה? אני אשבור לו את הטלפון. איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? למה אתה לא איתי? נו. היי נו. נו נו, אבל אני אומר לך את כל הכדורים, מה זה החרא הזה? תשמע איזה דפוק אתה... לא, לא יכול, אני אוהב את הכדורים, הוא לא מת. הוא לא מת, מה אני אעשה? למה עזבת את הגב? למה עזבת את הגב? נו, נפילי המצווח הזה כאילו עכשיו, וואי, כאילו שבו. למה אתה צורח, אחי? במקום זה... שב בגג בשקט, אחי, תהיה איתי. אל תפרצו יפה, תערו פה אותה. אני רציתי מהחלום, וסילי, הכלב. 20 שניות, אחי, 20 שניות צריך קורא, תרגוע. אתה באופן, כפרה. יש לך פה אנשים, זהר, משמאלך, אחי, הרגו אותי. פה, באזור הזה. טוב, אני בא. נוחת עליך. אוי, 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 אוי. את המשחק הזה לפעמים. אני רואה שגם מאחורי חפים. לא הספקתי להגיע לשם. טוב, אני אקח גוסט הפעם. אין מצב שהם יהרגו אותי אם יש לי גוסט. לא יודעת שאני מגיע. יאללה, בוא נזנף בהם, עומר. וואי, אני הייתי חמוש רב. הבנת? נזנף בהם. נזנף.
או! או! אה, זה אני, לא משנה. זה הגופה שלי, לא חשוב. רגע, רגע, עומר, עומר, כנס פנימה, כנס פנימה. נראה לי שהם יודעים לצאת אלינו. פה, פה, פה. או, או. הפופה, אחד קפץ, ראית את זה? תגיד לי שאתה, תגיד לי שאתה, תגיד לי שאתה, תגיד לי שאתה, אחד שרץ. הם חייבים לקפוץ עכשיו, הם חייבים לקפוץ. יש לו ברחן, ברחן. הם מפרקים אותו. אוי, נכי, אי, בלה, אחד פה. אני אשבול אותו תחת עם המשינגן שלי. קפוץ אלו, קפוץ אלו. קפוץ אלו, וואו. דמתי שיריתי את המשינגן. זה מאוד פעם. אחת מישהו על הראש, רק הגיוני. רגע, איזה נשק יש לו? תביא לי, תביא לי SMG, תביא לי SMG. קח, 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 יש לי מלא. לא, רגע, זה. SMG, SMG. אוי, לא, רגע, רגע, עומר, עומר, תוכנית. תשאירון, אתה תרוץ לשם, אתה תהיה פיתיון. אתה תהיה פיתיון ואני אלך. מישהו יכול להביא אותי? אני אהיה פיתיון. אה, קח, קח, קח כסף, תחזיר אותו. רגע, רגע, עומר, קח כסף, תחזיר אותו. מה אתה אומר? יאללה, אתה תהיה פיתיון ואני אחריך. עומר, מחסנית של כמה אתה כאילו המחסנית שלך? יש לי 60, לא? אוף, אני מפחד אבל. 65, נראה לי 60. יש פה מישהו. איזה אני עושה את זה? הנה, יש! פגעתי בו! פגעתי בו! לפחות הורדתי את המניאק. יש מישהו מאחורי, תיזהר. מה זה אומר? מה אתה אומר? רגע, שאין עליך, עומר. איך ראית אותו בכלל, סחטן? טוב, בזילי. אני לא יודעת, אני כאילו לא מכיר את הפטר הזה שלי, יש לו מחסניות. אה, יש פה! יש לו זה. תראה לי את זה, אתה מגיע לגלל, זה 60. אולי, יאללה, תן אלך, תן אלך, תגיד לי לאנשים. אלי, אחרי זה, אתה תקימי לי. מה זה, איפה, איפה ראית? 20 מטר מימין. ימין? מה זה, אוי, נו! תמות כבר, יבן של זונה! זהו, אחרון, אחרון עלינו, אנחנו שתיים על אחד, יאללה. יאללה, בוא נפרק לו את האימא שלו. הנה, אני רואה אותו מפה. נו, תמות כבר, תמות, למה אתה לא מת? בראבו. שלנו. טוב, עכשיו אני רגוע, עכשיו אני רגוע, ניצחנו. ככה, אני. עומר, אני מוכן שיש לי תמות. איזה רמה אתה היית אותה, אתה יודע להגיד לי? איזה מה? רמה אתה עם הנשק הזה? אחד יותר מהר. כן, אני גם בא נכנס. אתה פוסח, למה הוא לא עונה, אחי? נו, הוא היה חצי ישן שהתקשרתי אליו, אמרתי שהוא קם כזה, מתעורר לעצמו. יש, אני מקום שני! גדול בכלים, טריפל בדמק, שיש את הסודי אחר.